סיומה של שנה מרגשת, שנה שזכינו להיפגש בה עם חקלאים גדולים, גיבורי כוח עושה דברו, אנשים שהיו מוכנים לשים בצד את הפרנסה המרכזית שלהם לטובת שנת השמיטה, אם זה בהשבטה ואם זה באוצר בית דין, קבלה של הוראות בית הדין, גם כשזה מגיע לחשבון רווחים, בלי להרוויח השנה. השנה באמת רק לעבוד לתועלת עם ישראל. יש לנו המון מה ללמוד מהאנשים האלה, גיבורי הכוח האלה, חיבור לארץ ישראל, חיבור לאדמה, ולהיות מוכן להקריב את כל מה שיש לך לטובת התורה, לטובת ארץ ישראל, לטובת שנת השמיטה. אנחנו צריכים כולנו להיפגש עם הגודל הזה ולקחת איתנו את הכוח הזה למשך ששת השנים הבאות. נטען כאן כולנו ונצא לדרך לששת השנים הבאות עד השמיטה הבאה. מאוד התרגשנו השנה לראות חקלאים שבמסירות נפש שומרים שמיטה. מסלולים שונים, אבל לוקחים על עצמם לשמור שמיטה. ואני חייב לציין פה לא רק חקלאים שכיפה לראשם, אלא גם חקלאים שכיפת שמיים לראשם בלבד. לקחו על עצמם את האתגר של השמיטה, הבינו את גודל המשמעות, את העומק של השמיטה, את השייכות של עם ישראל לאדמת הקודש, ושמרו שמיטה למרות שהם הרגישו את זה היטב בכיס, ולמרות הקשיים, ולמרות שזה לא פשוט כל כך, ולמרות שזה מסובך, ולמרות שיכלו להרוויח הרבה יותר. אמר לי חקלאי מבקעת הירדן, כיפת שמיים לראשו, אמר לי, אני מבקש לראות שבכל התחשיבים לא יצא מצב שהרווחתי כסף בשמיטה. נדהמתי, פשוט נדהמתי לשמוע את הדברים הללו. אשרי עם ישראל שיש לו כאלה חקלאים שהולכים במסירות נפש עצומה, בכיס, בידע, בהכל, והעיקר כדי לקיים את מצוות שמירת השמיטה כמאמרה. אנחנו במשק אנטמן גולדנברג במושב גימזו כבר 35 שנה, לפי בקשת רב המושב בזמנו, הרב אליאב מאיר, עובדים בשנת השמיטה עם אוצר בדין. בשנת השמיטה הנוכחית אנחנו אוצר בדין שלנו, של מושב גימזו, רב המושב זה הרב ישי ליסנר, בשיתוף עם אוצר בדין של אוצר הארץ. את הפרי אנחנו משווקים בעיקר לאוצר הארץ, והם לוקחים את כל הכמות שאנחנו משווקים להם. אוצר הארץ, הרבנים של אוצר הארץ משתתפים איתנו בכל שאלה הלכתית שקיימת לגבי כל עבודה, גם מגיעים לשטח, גם רבני המושב מסתובבים איתנו בשטח ודנים לגבי כל עבודה. למה לעשות אוצר בדין ולקיים את השמיטה? סבא וסבתא שלי משני הצדדים חיו בחוץ לארץ, שמרו שבת, הניחו תפילין. סבא של אשתי גם כן הגיעו מחוץ לארץ, שמרו שבת, הניחו תפילין. שנת שמיטה לא היה להם. אנחנו פה זכינו שאנחנו חיים פה בארץ ישראל, אנחנו חקלאים פה, אנחנו מגדלים, וזה חלק מהציונות. ולשמור את השמיטה זה לקיים את מה ששכחו כמעט במשך 2000 שנה, וזה קשה מאוד להיות משק אינטנסיבי שמקיים את השמיטה באוצר בדין, ואנחנו עושים את כל המאמצים והרבנים משתתפים איתנו, וכשצריך אז הם באים ומסתכלים על כל עבודה ואומרים את דעתם, ואנחנו עושים את העבודות על פי דעת הרבנים. שמי שלומי סבן, מחברת יוצרים בטבע, חברת גינון, ובעלותנו גם בפרגולה, משתלה במצפה כרמים, כוכב השחר. אם נסכם את שנת השמיטה מבחינת האתגרים, אז כמובן שלכל עסק של גינון יש את האתגרים, שאם כל שנה הוא רגיל לאיזושהי פעילות מסוימת, פה הוא מוגבל בטח בכל נושא ההקמות של הגינות, אבל עדיין אפשר להחזיק גינות ואפשר להקים גינות עם אלמנטים דוממים כמו דשא סינתטי. המשתלה לעומת זאת נפגעת אפילו הרבה יותר בכל היבט של המחירות. בסוף משתלה שהיא שומרת שמיטה וגם הסביבה שלה שומרת שמיטה, היקף המחירות יורד בצורה משמעותית מאוד, וזאת אחרי שאתה רגיל להיקף מחירות מסוים שבעקבותיו אתה בונה כמות של עובדים, אתה מחזיק מלאי מסוים,
ובשנת השמיטה כל הדבר הזה לא נגיד נעצר לגמרי, כי ברוך השם עדיין היה פה פעילות, אבל יורד בצורה משמעותית. וזה ככה מבחינת האתגרים. מבחינת ההזדמנויות, אז קודם כל אנחנו שמחים בשנת השמיטה בכמה היבטים. דבר אחד, באמונה הפשוטה שהקדוש ברוך הוא ציווה שבשנה השמיטה, שנת השמיטה נשבות מחלק מהמלאכות, אז מאמינים שזה מה שטוב, ומאמינים שכמו שהוא ציווה לשבות, הוא גם מצווה על הברכה, ובעזרת השם נזכה לברכה. זה דבר בהיבט הרוחני. בהיבט המעשי, אז קודם כל זה זמן יותר לדברים אחרים שהם לא עסקיים, זמן יותר למשפחה, זמן יותר להתפתחות בדברים אחרים.